הרבה דברים. השאלה מה זה, הנושא פשוט. השאלה מה זה רצון, היא לא כדי שתבין מה זה רצון כישות נפרדת, כי אתה לא יכול להבין מה זה רצון ולא מה זה שולחן. השאלה מה זה רצון, זה שאלה מכווינה שדרכה תתבונן מה זה, מה שקיים. אז תבין שכל מה שקיים זה ישות אחת שהיא סך כל הדברים, שרק אתה חווה כל פעם דבר נפרד. אתה מבין אותי? מה הבנת? אבל זה ברור, לא? כן, מה הבנת? שכדי... כי לא נחשבתי שאתה אומר שצריך להבין את המהות ואז להבין מה זה רצון. אז אתה אומר שצריך לנתח את מה זה רצון ואז להבין דרכו שהכל זה בעצם אחד. כאילו רק אני מפרק את זה כאילו... השאלה מה זה רצון היא שאלה מכווינה שאמורה להוביל אותך לשכל שתבין שאין שאלה. אם היית באמת מבין שהכל אחד, לא היית יכול לשאול מה זה רצון. אם היית שואל, אם אתה תשאל מה זה רצון, מה זה מה שישנו, תבין שזה בעצם סך כל הדברים כישות אחת, ותבין שזה באמת ככה, אז אתה לא יכול לשאול מה זה רצון. גם הכל הכל. תכניס הכל לעסקת חבילה אחת, תהפוך את זה לישות אחת, שזה בעצם חוסר הגדרה מוחלט. כשאתה בשכל שלך תהיה בהבנה שרגע, הדבר הזה הוא בעצם באמת עכשיו הוא ללא הגדרה, אז אתה לא תוכל לשאול אבל מה זה רצון, כי מצד המהותו, מצד מה שהוא כרגע הוא בכלל לא מוגדר, אז מה שאתה שואל מה זה רצון? הוא לא שונה משום דבר אחר, רק אתה בחוויה של הצמצום שלך חווה דבר אחר. ההבנה שהכל אחד היא מעלימה את השאלה. תבין, ההבנה שהכל אחד היא מעלימה את השאלה. הבנו את העניין? אני הבנתי. בסדר, שאלה מה הבנת? כן, לא, בסדר, הבנתי, הבנתי, כן. אני לא יודעת. עכשיו, ואני כנראה לא היחידה שלא יודעת, שלא מחוברת לרעיון של אחד. לא קולטת אותו באיזושהי רמה. כמו כולם, כולם ברמה מסוימת קולטים, כולם ברמה אחרת לא קולטים. ותמיד ברמה, ברבה מינון. ואני הולכת לנסות להגיע כן לקלוט את זה. השאלה היא, למה אני לא קולטת? זאת אומרת, האם יש סיבה לכך שאני לא קולטת? מה אני עושה בזה שאני הולכת כן לפצח את סודות הקיום? את לא קולטת. אני לא נכנסת פה למקום שאני לא אמורה להיכנס? אולי. אז מה רבה להיכנס למקום שאת לא אמורה להיכנס? זה הכי כיף, לא? אותי לימדו שאיפה שאני לא אמורה להיכנס, אני לא אמורה להיכנס. זאת בעצם התשובה לשאלה, למה את לא מבינה מה זה הכל אחד? בהחלט יכול להיות. עמדו עלייך, אמרו לך, אסור לשאול. במפורש נכון. זה הסיבה. במפורש נכון. אם ילד בכיתה א', כשלומד חוקי פיזיקה. די למה, במפורש. למה ככה? כן. אז היא שואלת למה, די למה? למה לא לשאול למה? אני תדאג, שאלתי למה, די למה. ומה קרה? והתייאשת. זה נכון, אבל לא זה מה שאני שואלת. נו. אני שואלת למה, אם אנחנו אמורים לדעת את זה, למה אנחנו לא יודעים את זה? למה אנחנו לא שם? זו אותו שאלה, בעצם שואלת למה. זה חלק משאלות הלמה. אם באמת הכל נכון, למה אנחנו לא חווים את זה? אוקיי. זאת בעצם השאלה. אם באמת הכל אחד, למה לא חווה את זה? והאם יש לזה איזשהו קשר? והתשובה היא שהכל אחד. יש קשר בין כל הדברים בעולם. אפילו בין ההוראות שכתובות של המיקרוגל. יש קשר. אם תביני את הלוגיקה של המיקרוגל, עכשיו הבנתי למה. יש קשר כל הדברים. אז אני אעזוב את המינוח קשר. כן קשר. הסיפור של התורה הוא סיפור כמו כל סיפור אחר. הוא לא שונה משם הסיפור. כן, והוא לא בדיוק זה? הוא לא בדיוק הרעיון של להוציא אותנו ממצב האחדות אל הוא די דומה, הוא די דומה בחשיבה, הוא די דומה. אוקיי. אבל שם לא מוסבר למה הוא בחר, לא מוסבר למה הוא לא הקשיב לאלוהים, לא מוסבר למה הוא באמת חטא, כי דחפו אותו, אבל מה? לא מוסבר בכלל, למה האשימו אותו שהוא חטא? הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, למה בכלל האשימו אותו? אם מישהו שלא יודע להבדיל בין טוב לרע, מה אתה מאשים אותו למה הוא חותך? הוא אפילו לא יודע להבדיל בין טוב לרע. אוקיי, עכשיו... בסדר, אבל זה לא משנה, סיפור, אני יכול לספר לך גם סיפור אחר, זה לא... אוקיי.
אוקיי, אז כן, זו שאלת למה. למה אנחנו לא שם? אז אני אמנה שתי תשובות. מצד האובייקטיב יש כמה תשובות. תשובה אחת, הכל אחד, ולהיות שם ולא להיות שם זה אחד, ואין שאלה. לא הבנת את זה, לא קרה כלום, אבל תביני שיש גם תשובה כזאת. אוקיי. עכשיו נלך לתשובה אחרת. תשובה אחרת, כי יש כרגע ישות שגורמת לך לא להיות שם. איזה עוד תשובה? מי זו הישות ולמה? המציאות כרגע לא רוצה שתהיי שם, היא רוצה שלא תדעי גם למה. לא רוצה. המציאות כרגע רוצה שאת לא תביני אותה, ושגם תשאלי למה היא לא רוצה. זה תשובה נוספת. למה? למה היא רוצה את זה? אלוהים, הסיבה הראשונה. למה היא רוצה את זה? היא רוצה שלא תדעי למה היא רוצה את זה. עכשיו שנייה, רוצה את זה. אוקיי, אז למה היא רוצה את זה? זה שאלה אחרת. עכשיו אני רוצה להשיב לך, למה את לא מבינה שכל אחד? אני רוצה להתמקד בשאלה למה אתה מבינה שכל אחד. עכשיו יש... אה? היא שואלת למה אתה לא עונה לה. למה אנחנו ממשיכים ברצף השאלות שהוא לוגי? היא שאלה שאלה למה היא לא מבינה שכל אחד. על זה אני רוצה לענות לך. אני שאלה למה המציאות לא רוצה. היא שאלה למה לא מבינה שכל אחד. תשובה ראשונה... אל תדאגי. אם השאלה היא נכונה, היא תישאר. אם את תשכחי, היא לא נכונה. אל תדאגי. עוד פעם. את שאלת למה אני כרגע לא מבינה שכל אחד. אוקיי. תשובה ראשונה, הכל אחד, ואין הבדל בין מבינה ללא מבינה, ולכן אין שאלה. תשובה שנייה, כרגע אלוהים / המציאות רוצה שלא תביני שהכל אחד. זה התשובה לשאלה למה את לא מבינה שהכל אחד. עכשיו, ובשפה שלנו של בני האדם של סיבה ותוצאה, אני אתן לך עוד תשובה למה את לא מבינה שהכל אחד, מבחינת הסיבה תוצאה, כי פשוט לא חקרת את הנושא הזה מספיק. יש הרבה דברים בחיים שאת מבינה, ויש הרבה דברים שאת לא מבינה. תעשי מבחינה סטטיסטית, מה שחקרת יותר, את מבינה יותר. כמה זמן הקדשת בחייך לחקור את הנושא הזה? כמה זמן הקדשתי בחיי ללמוד לנשום? וואלה, אני נושמת. השאלה כמה מאמץ זה כרוך. לדוגמה. מה? לכן, את לא צריכה להקדיש זמן. יש דברים שלא צריך להקדיש זמן, ויש דברים שצריך להקדיש זמן. למה? מבחינת ידע, עוד פעם, לא, זה לא השאלה עכשיו למה. השאלה היא, עכשיו שואלים, למה את לא מבינה שהכל... זה מה שאמרו לי כל השנים. השאלה היא עכשיו, למה את לא מבינה שהכל אחד, ולעומת זאת, את מבינה איך מבשלים מרק. כי את זה הקדש 3 שעות, ואת זה הקדש 30 שניות. ומה לעשות שזה מורכב פי 100, את צריך להקדיש לזה יותר זמן. זה עניין של, למה אני מבין פיזיקה ולא מבין אסטרונומיה? כי למדת פיזיקה, אבל לא למדת אסטרונומיה. זה באמת מורכב פי מאה, או ברגע שאתה מבין... זה מאוד פשוט. זה תלוי בדבר אחד. רגע, קודם, לא דווקא פי מאה, זה יותר פשוט מהכל, זה פשוט מדי. הדבר הכי פשוט בעולם זה להבין שיש ואין זה אחד, אבל זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. אז למה אנחנו שם? כי את לא מספיק מתאמצת להבין את זה. למה אני צריכה להתאמץ? אל תתאמצי, אני אסביר לך, לא. לא, בסדר, את לא רוצה להתאמץ. משהו אחר. בסדר, אוקיי. את רוצה להבין את זה מעצמו? מה את רוצה? רוצה את הדרך הקצרה ביותר? אני לא רוצה, סליחה, אני כן רוצה. אני רוצה להבין למה בכלל אנחנו... אני אענה לך, את רוצה תשובות לשאלות? כן, נכון? כל שאלה. יש לי למה זה, נכון? האם בכלל מותר? אין לי מושג מה אני שואלת. לא, אין לך שאלות, מה אכפת לך? יש לך שאלות, שאלות. רוצה תשובות לשאלות? צריכים אומץ לדברים האלה. רגע, לא, שנייה. למה? אתה אמרת מותר. למה שנצטרך? את רוצה תשובות לכל השאלות באשר הם? כן. יפה. תשובות לכל השאלות פירושו להבין את כל המציאות, נכון? לא יודעת. בהיגיון, אם אני מבין את כל המציאות, אין לי שום שאלה. נכון? הגיוני. בהנחה שהמציאות זה הדבר היחיד שקיים. מה יכול להיות שקיים מעבר? ריבוי מציאויות. עם מציאות? אי מציאות, אוקיי. אז תשובות לכל השאלות, פירושו להבין את המציאות ואת האי מציאות. בסדר? נקרא לזה מציאות. נקרא לזה מציאות שמכילה בתוכה את המציאות ואת האי מציאות. נקרא לזה, איך את רוצה שנקרא לסך הכל? סך הכל. אוקיי, כדי שיהיה לך תשובות לכל השאלות, את צריכה להבין את הסך הכל. נכון? עכשיו, כדי הדרך המהירה ביותר להבין את הסך הכל, זה על ידי שתהיה יותר אמיתית. אם בכל דבר בחיים שלך תנסי להיות יותר אמיתית, כפשוטו. למה אני רוצה את זה, למה זה ככה, סתם לנסות להבין, הוא באמת אמר לי, לא אמר לי, כן רציתי, לא, להבין, תהיה יותר אמיתית, בסוף את תביני את הכל, כאילו בן אדם שהוא לא אמיתי בדברים הקטנים, איך הוא יבין את כל, את הסך הכל? להבין את הסך הכל פירושו שאתה אמיתי עם, עם תפיסתך את הסך הכל. הכל בסדר, אני רוצה לעשות את התהליך הזה, אני רוצה גם להגיע לשם,
לא רלוונטי. אני שואלת, למה אני צריכה בכלל לעשות את התהליך? שוב, אני לא שואלת את זה בשביל להעביר ביקורת. את לא צריכה, אל תעשי. אני לא שואלת את זה בשביל להעביר ביקורת. אני שואלת, למה העיז, המצב, איפה שאנחנו, זה מקום כזה שאנחנו לא מבינים את זה מאליו. את שואלת, למה יש סבל בעולם? למה יש טיפשות? אוקיי. כדי להבין את זה, צריך להבין, זה תת שאלה, מהשאלה למה בכלל יש עולם? למה בכלל יש מציאות? מי שלא מבין, כי השאלה למה יש עולם של טיפשים, היא תת שאלה של למה בכלל יש עולם? למה בכלל יש משהו? אז תנסי להבין, האם בכלל יש סיבה לכך שיש משהו? האם? כן, כן, אומרים, למה יש משהו? האם בכלל יש סיבה שיש משהו? שזה השאלה הראשונה שהוא שאל, האם באמת יש תכלית? אז הסברתי לו שאין תכלית, ואז הוא אומר לה, אין שום שאלה למה את לא מבינה. אם היית מבינה את ההתחלה של מה שהסברתי לו לשאלה, האם יש או אין תכלית, היית מבינה שאין שאלה גם כן למה אנחנו לא מבינים. כשאת שואלת למה אנחנו לא מבינים, זה בגלל שאת מניחה שיש פה איזה תכלית, איזה תכנון. רגע, אז למה בתכנון תכננו שלא נבין? אין תכנון. שתי תשובות, אחד אין תכנון, שתיים, את יודעת למה את לא מבינה? כדי שלא תביני. ובנימה אופטימית זו, נמשיך בפעם הבאה. תודה.